אני מודיע כאן כבר עם ועדה, כל מי ששומע אותי עכשיו, כל מי ששומע אותי, דרך התקשורת והערוצים, ואיפה שאתה שומע אותי, הנה אני מודיע לכם, גם מי שלא בא מולי ביד לתת לי יד, אני לוחץ לך יד, אם זה עבירה, אם זה עבירה, הכניסו לך בראש את השטויות הללו, איזה רבנים שקוראים לעצמם רבנים, ואמרו לך את זה, הנה אני עומד פה ליד ארון קודש, ואני לוחץ לכם יד לכולכם, אם זה עבירה אני לוקח אותה עליי, מי שיצביע שס, ואם זה מצווה נשארת שלכם, באחריות מלאה אני אומר את זה. הרבו עבירות כאלה בישראל, הלוואי, עבירה, עבירה לשמוע בכל חכמים, עוד חידוש, עוד שטויות שיצא בדור הזה, עוד כל אחד קם ונהיה לי, המקל שיקה, הגזר שקם ויקה בגננים, פשוט מטורף, הגולם קם על יוצרו, אנשים פושטים עוד לא התחילו לנוק חלב, נהיים גדולי דור ומורים הוראות לאחרים, אל תצביע, איך אתה מעז נגד הרב בעדני, נגד כל גדולי הדור, נגד החיים והנפטרים, בבא סאלי עליו השלום, עם כל קדושתו כמה היה מזהיר ללכת להצביע, אתה יכול להגיד לי שבבא סאלי חס ושלום היה אומר לעשות דבר שאסור? מה השטויות הללו? הרב צדקה שבחיים שלו לא דיבר השנה אמר, רבותיי חייבים ללכת להצביע, התורה בסכנה. אין לי מישהו, רבותיי, רציני, שאתה באמת בעל משקל. אומר לי, הרב, איזה שמות הוא מביא לי? שמות שעמלק הוא מביא לי. זה רבנים, זה ליצנות. מי יכול לקום נגד גדולי דור לפתוח את הפה שלו בכלל? איפה יש לך את התעוזה ואת האומץ הזה? אני מזדעזע. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני אומר לכם, אני מדבר מנעמת ליבי, אני כואב. אני אומר לכם, רבותיי, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם. מי שיעשה רק ירוויח. ירוויח לעצמו וירוויח לכל עם ישראל כולו. ידע לעצמו שאנחנו עכשיו בשעת מבחן. ובחנתיו כצרף כסף בזמן האחרון של הגאולה שמבחון אותנו. במה? במשהו שנראה לך שזה לא מצווה. ואפילו אולי זה עבירה, זה שטחה אחרה. בואו נראה אם אתה שומע בכל חכמים. לא תעשו מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. אפילו אומר לך שמאל שהוא ימין תאמין. אל תשמע לשטויות שלהם.